اللي اريد يدان انا دا شش شيف عم بطمال ماشي فانقا فاقولي قزل بونا وذلك يلف ما ديت مات ايخا شتان شالوش شيفا ما بات قديمة نشيفا اللي خفيف دقان و בצדים קטנים אנחנו הולכים כאן, דימה לראש המזרן, שאיפה חצי דרך, מבט קדימה, נשיפה להוריד ראש, שאיפה לעלות, אף לכך, שאיפה ידיים במותניים, בואו נחדור ביחד, עפילים קצת החוצה, ובנפנים, אגן מקובץ, בטח הזה פתוח, ועצום עיניים, שתי נשמות כאן. שאיפה לצמאל, נשיפה לכופף ברכיים, שאיפה ידיים, נשיפה לאשר ברכיים, ידיים מטה, ראש משוחרר, שאיפה מבט קדימה, חצי דרך, נשיפה רגליים לאט, חלק מביט מעלה, חלק מביט מטה, רגל שמאל 45 מעלות, רגל ימין קדימה, לגרב חדרסנה, מצד ימין, לעלות. ברך ימין כפופה, כפיים מסתכלות קדימה. שאיפה ידיים, נשיפה להוריד ידיים, רגל ימין חוזר. שאיפה, כלף מביט מעלה, נשיפה כלף מביט מטה. רגל ימין 45 מעלות, רגל שמאל קדימה, גרב חדרסנה, מצד שמאל, כפיים מסתכלות קדימה, לא, לא, אליי, לפונט, כן, שאיפה, ושאיפה, כרף מבט מעל, כרף מבט מעל, חמש נשמות, אחד, שלוש, ארבע, חמש, שאיפה מבט קדימה, נשיפה לכופי דקיים, רגל רגל קדימה, שאיפה, מבט קדימה, חצי דרך, נשיפה, להוריד ראש, שאיפה, לעלות, לא תיקח, נשיפה. שתי נשימות כאן, אפשר לצמוח. לעצום עיניים. לפתוח עיניים, שאיפה לצמוח, נשיפה לשבת, הכיסא גבוה. שאיפה את העלמה. נשיפה להוריד ידיים, להוריד ראש. שאיפה מבט קדימה, נשיפה, רגליים לאחר. חלק מבט מעלה, חלק מבט מטה. רגל ימין קדימה, לעלות שאיפה. איזה רגל? יעל. נשיפה. חלק מבט מעלה, חלק מבט מטה. רגל שמאל, קדימה, שאיפה לעלות, נשיפה, כרף מביט מעלה, כרף מביט מעלה, חמש נשמות, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, שאיפה מבט קדימה, נשיפה לכופי ברכיים. רגל רגל קדימה, שאיפה, נשיפה. לכופי ברכיים, שאיפה לעלות, נשיפה. שאיפה ידיים במותניים, נשיפה פיסוק בין כפות רגליים, רוק פגרה.
شايفة مبات مالك ليه شايفة لوريد روش لغابك مرتكين لنشرم خمس باي ممكن خان שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שאיפה עדיין למותניים, משאיפה חצי דרך, שאיפה לא לא ארבע סוג, משאיפה לסגור בסוג, עצום עיניים, לנשום. מכאן אנחנו הולכים לסוג לצד ימין, שאיפה. משאיפה עדיין למותניים, רגל ימין ישרה, רגל שמאל 45 מעלות פנימה. שאיפה עדיין לצדדים. משאיפה עדיין למותניים. לכופף ברך ימין, מרפק לברך ולקחת בוינה גדולה. אם אפשר לאשר ברך ימין, אם אפשר יד שמאל מעלה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. לחזור בשלבים, שאיפה, נשיפה, להסתובב שמאלה. רגל שמאל ישרה, רגל ימין 45 מעלות פנימה. שאיפה ידיים לצדדים, נשאיפה לכופף ברך שמאל, לרדת, יד ימין מעלה, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, בשאיפה לעלות, ונשאיפה לסגור פסוק, לנשום. אפשר לעצום עיניים, להסדיר נשמה. בשאיפה שוב לפתוח עיסוק לצד ימין. נשיפה, שוב רגל ימין ישרה, רגל שמאל 45 מעלות פנימה, שאיפה, נשיפה לכופף ברך ימין, מבט ימינה, אחד, שתיים, כתפיים מעל אגן, לא קדימה לא אחורה, מעל אגן, שלוש, ארבע, חמש, לאשר ברך ימין, יד שמאל על רגל שמאל, יד ימין מעלה וכפיפה לצד שמאל. אחד, טריקונסנה הפוכה, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שאיפה ידיים לצדדים, נשיפה לכופף ברך ימין, ידיים למותניים ולהעביר משקל לרגל ימין, לצמצם פיסוק, שאיפה, נשיפה להוריד קצות אצבעות 20-30 סנטימטר קדימה ויד ימין, יד שמאל, רגל שמאל מעלה ואם אפשר יד שמאל. כלוב צלעות לצד שמאל, לסובב ולכופף ברך ימין, להחזיר רגל שמאל, שאיפה, נשיפה לסובב, לכופף ברך שמאל, ורפחה דרסן וריאציה שתיים, ידיים לצדדים, מבט שמאלה, לכופף ברך 90 מעלות מעל הכף, אחד, שתיים,
כתפיים מעל הגן, לא קדימה, לא אחורה. באמצע. שלוש. ארבע. חמש. להשאיר ברך שמאל, יד ימין על רגל ימין, יד שמאל מעלה. כפיפה. אחד. שתיים. שלוש, לנשום. ארבע. חמש. שאיפה ידיים לצדדים. נשיפה לכופף ברך שמאל. לצמצם פיסוק, שאיפה. נשיפה להוריד קצות אצבעות. 20-30 סנטימטר קדימה. רגל ימין עולה. אם אפשר יד ימין. לסובב כוף צלעות לצד ימין. תנשום. יופי. פלקס ברגל ימין. חמש. להוריד רגל ימין. שאיפה לעלות בשליטה. נשיפה. שאיפה ידיים לצדדים. נשיפה. לסובב כפות רגליים לצדדים. ידיים על השאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. הגודלים ואצבעות ביחד, אז מטלה, שוב שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. חמש נשמות כאן. אחד. זנב פנימה ומטה. שלוש. ארבע. חמש. שאיפה. נשיפה ידיים למותניו. שאיפה לצמוח. נשיפה להוריד ראש. לקחת קרסוליים. ראש משוחרר. אחד. שלוש. ארבע. חמש. שאיפה חצי דרך. נשיפה לכופף ברך ימין. שאיפה למרכז. נשיפה לכופף ברך שמאל. שאיפה למרכז. נשיפה לכופף ברך ימין. לפתוח פיסוק. לפתוח קו רגל ימין הצידה. לשבת. פלקס ברגל שמאל. נשום. פלקס. שאיפה. צד שמאל. נשיפה. פלקס ברגל ימין. שוב לכל צד. שאיפה. נשיפה. שאיפה, צד שמאל, נשיפה. שאיפה למרכז. נשיפה להסתובב לרגל ימין. שאיפה, מבט קדימה, נשיפה להוריד ראש. אחד. שתיים. שלוש. ארבע, חמש, שאיפה מבט קדימה, חצי דרך, נשיפה להסתובב לרגל שמאל, שאיפה למתוח גב, נשיפה להוריד ראש, אחד, שתיים, כתפיים לאחור, שלוש, ארבע, חמש, שאיפה לחזור למרכז, נשיפה ידיים למותניים, שאיפה לעלות, יופי, נשיפה לחזור לראש המזרח, למעלה, שלוש עיניים, לצמוח, שאיפה,
это ремонтное. Нашифат и собран по потреблен кровопага. Шифа лягер мешкали регель смоль. Не шифа регель гимен, блибе на те, как и гимнотива.